ליידן ידועה בעיקר כעיר אוניברסיטאית. האוניברסיטה היא הראשונה שנבנתה בהולנד בשנת 1575. העיר התפתחה בזכות מקומה על אחת מגדות הנהר הריין, ועל כן היא משמשת מרכז מסחרי. ליידן היא עיר הולדתו של הצייר רמברנט. המלון גולדן טוליפ אפשר לנו גישה נוחה למרכז העיר ולתחנת הרכבת. בדרך למרכז העיר, מונומנטים לזכר מלחמת העולם ופארקים מטופחים. תחנת הרוח הראשונה שפגשנו בדרך, שהיא אחת מסמליה של הולנד. מסעדות ובתי קפה ציוריים על שפת תעלת המים. ספינת טיולים מציעה שייט וסיורים בין התעלות. גשר המתרומם למעבר ספינות. בית העירייה ומגדל בית העירייה השולט על הכיכר. כנסיית פטר הקדוש, שהיא הכנסייה הגדולה בעיר. האולם המרכזי והתקרה המקומרת מעל המזבח. ושוב אחת מתעלות המים העוברות בעיר. סמטה בליידן ופסדה מעניינת של אחד הבניינים העתיקים בעיר. שער הכניסה למבצר ליידן בעיר העתיקה. חצר פנימית וחומה מסיבית מקיפה את המבצר. מבט מלמעלה על העיר ליידן. ושוב תחנת רוח וגשר מתרומם. הכניסה אל הגן הבוטני של האוניברסיטה, שתחילתו בשנת 1590, כאשר פרח הצבעוני הובא לראשונה להולנד. בגן הבוטני קידמה את פנינו תערוכת פסלים של הצייר האפריקני דומיניק. פסלי אבן מרהיבים של משחקי ילדים, קשר אם לילדיה ובעלי חיים.
מבנים וכיתות לימוד בתוך הגן הבוטני. אחת הפקולטות הראשונות באוניברסיטת ליידן היא הפקולטה למשפטים. סמל הפקולטה, מאזני הצדק. לאורך תעלת המים פנינו אל המלון גולדן טולי, ומשם המשכנו ברכבת לעיר הסמוכה אוטרכט. אוטרכט היא אחת הערים העתיקות בהולנד. מיקומה המרכזי תרם לשגשוגה במשך שנים. התפרסמה בזכות האוניברסיטה, כנסיותיה העתיקות והארכיטקטורה המיוחדת בצד תעלות המים הרבות. במרכז העיר הדום מגדל הקתדרלה שהפך לסמלה של העיר. סביב הקתדרלה הזאת החלה בנייתה של אוטרכט בתקופה הרומית במאה הראשונה לספירה. בסמוך לקתדרלה אחד מבנייני האוניברסיטה. הקתדרלה מרשימה בגודלה וביופיה. בעבר הייתה מחוברת באמצעות מבנה מקומר אל בניין המגדל. סופת הוריקן שפרצה בשנת 1674 הרסה את החיבור, ומאז הקתדרלה והמגדל מופרדים זה מזה. האולם המרכזי והעוגב, ויטראז'ים שהם חלק מהדקורציה של האולם, המוזיאון המרכזי של אוטרכט הוא אחד המומלצים למבקרים. יש בו אוסף אמנותי גדול ומגוון, החל מאמנות ימי הביניים ועד ימינו, ריהוט, כלי כסף, ציורים ופסלים. שוב מגדל הקתדרלה על רקע השמיים הכחולים. המוזיאון לתיבות נגינה ולשעונים הוא אטרקציה מיוחדת למבקרים באוטרכט. המוזיאון ממוקם באולם כנסייה עתיקה שנבנתה במאה ה-13 ומכיל אוסף נדיר של תיבות נגינה ושעונים.
אלו שעונים עתיקים, מהם כאלו שמנגנים, מדויקים להפלי ומראים את השעה המדויקת עד היום הזה. לאחר הביקור במוזיאון הצטרפנו לשייט בתעלות המים, היובלים של הווכט והריים. בצידן בניינים ציבוריים, בתים בעלי פסדות מיוחדות, כאשר לכל אחד סיפור והיסטוריה משלו. בניין העירייה, מבט בין הגשרים והשתקפויות במים שמראה מיוחד אותו חייבים להנציח בצילום. פארקים וצמחייה שופעת, בתים בשכונה יוקרתית בעיר, חומת העיר העתיקה, וכאן מגיע השייט אל התחנה האחרונה, שהיא גם מסיימת את ציורנו בעיר היפהפייה, אוטרכט.